חכה לנו דקה, אנחנו צריכים 2 דקות. אין מספר, יש מספר. אין כלום. אין רישיונות, אין מספרים, מאוד חשוב לי לדעת למה זה. למה הטרקטור בלי מספר? לקבל אישורי בנייה. למה הוא נוסע עם דבר כזה בלי שום דבר? אני לא רואה פה שום דבר, שום זיהוי, שום טרקטור. אם משהו כזה דורס אותי, אני לא יודעת מי לתבוע. הוא ליהוש. לא. הוא לא. הוא ליהוש. לא, אתה תהיה. יטע פוק. אתה לבוא. יטע הנה. תעלה בבקשה למעלה. עולים. בעצם היי. אני לא רואים את הכישים. כמה טאריק? אתה לא רואים את הכישים. יש לי דעת שאת כל האישורים פה. זה חקלאי, שאתה יכול מה למפה. אני יכול לבוא אנשים, אתה יכול לבוא את האישורים שלך ולגשת. עד אז שלא יעבדו. אני לא יכול לקבוע עובדות בשטח. מה אני קובע עובדות בשטח? הם קבעו עובדות בשטח. הם קבעו עובדות בשטח. אני לא קובע עובדות בשטח. שנייה, שאלה תיאורטית, אם הייתי מקדים אותם ביום, הולך לעבוד שם, מה היית עושה? הוא היה עוצר היית עוצר אותי! לא עוצר! היית עוצר אותנו! מחרים כלים. כן. יש נוהל, אתה מדבר איתי כאילו אני בא עכשיו ולוקח את הדברים לעצמי ואני מחליט כי מה שבא לי בראש. זה לא ככה. זה לא ככה. אחי, ברור שאני אחראי, בסדר? אבל אני לא עובד לפי מה שבא לי. זה לא לפי מה שבא לי. תראה לנו פה. הם הציגו אותנו. אתה תראה לי. למה? אתה תוכיח לי. הוא הוכיח לי, אז אני מאשר לו. אתה לא הוכחת לי. כל מה שיש לי, כל הטאבו וכל המסמכים. אין טאבו. אני לא אמור להציג לכם. אני לא אמור להציג לכם. אבל אנחנו היינו כאן קודם. הם ימשיכו לעבוד. הם ימשיכו לעבוד לפי אחת המח"ט עד שהמח"ט ייפגש איתכם ואז תסבירו לי. יש עדיין צנרת של יהודים שם שהרסו, אתה יכול ללכת לראות. תראה. אז אם אתה מאמין לזה, אתה לא מאמין. כל מה שיש לך, יש לי כל הטענות, כל ניירת שיש לך, אתה יכול להציג אותה בצבא למט"ק. אז בינתיים שלא יעבדו, אני אציג, אין לי בעיה. אתה לא יכול לקבוע עובדות. אבל הם קובעים עובדות. אתה לא יכול לקבוע עובדות. אתה לא יכול לעשות מה שאתה רוצה. אבל הם קבעו עובדות, הם עושים את השטח. תקשיב, אני אתן לך את הזמן. אני אתן לך את הזמן, את 10 דקות רבע שעה. בסדר? אני אתן לך את הזמן, 10 דקות רבע שעה. אם אתה לא תתפנו, אני אתחיל לעצור אנשים ולעכב אנשים. חבל. באמת חבל. כי אתה מפקד שלו, הוא המפקד. אני בא אליכם בגישה הכי מכובדת, בצורה הכי יפה שיכולה להיות. צילמנו להם, אין לוחיות, אין רישיונות, אין שום דבר. 5 ל-10, עד 10 ו10. עד 10 ו10. לא רלוונטי, חודלים אותם, זהו. בבקשה. חדלו אותם, זהו. זה בעיה של המשטרה, יש שונות, תראה שיש הכל. אתה מצלמים? לא, אתה שוטר, והוא אמר לי שהוא לא שוטר. אז מי כן שוטר? אני קצין משטרה גם. אתה יכול לבקש לנו לצלמים את זה? כן, אין בעיה. אז אני מבקש ממך כרגע. אני אמור בצד צלם ואני רוצה לקחת את זה, אני רוצה לגשת למשטרה. خلاص
عليك يا خلاص تعرف طب اخوها. ايفهم. ارجعوا خلينا 4 ساعات.